קבלו סוכריה לשבת, פרשת וישב, תשע"ט, שני סוגי ניסים. מהו נס? נס הוא כל דבר שיוצא מהחוקיות של הטבע. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם שלנו כך שהוא מתנהל לפי חוקיות מסוימת. השמש זורחת לנו בכל בוקר, והירח מאיר לנו בלילה. העלים שצומחים באביב על העצים נושרים בסתיו, פרח פורח ונובל, בקיץ חם, בחורף קר. זה קסום לגמרי, זה ממש אברה קדברה. ובתרגום מארמית לעברית, אדבר ויהי כדברי. אברה קדברה. זה עושה היגיון, כי אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעשרה מאמרות. 10 פעמים הוא אמר, ומהאמירה שלו נברא בכל פעם עוד נדבך לעולם. ועל זה שהקדוש ברוך הוא ממשיך לברוא את העולם כל יום מחדש, במיוחד בשבילנו, אנחנו מודים כל יום בתפילה. המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. ובהמשך בתפילת 18, ועל ניסיך שבכל יום עמנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים. וכשמתרחש משהו שלא לפי החוקיות הזאת של הטבע, אלא אנחנו רגילים, אנחנו קוראים לזה נס. יהיו כאלה שיחנו את זה מזל או צירוף מקרים, אבל אנחנו יודעים שזה רק כי הקדוש ברוך הוא מצוי מאחורי שתי הסתרות וקשה לדעת את קיומו. מזל מלשון נוזל, ולנזול אפשר רק ממקום גבוה למקום נמוך. מזל זה מה שיורד עלינו מהעולמות העליונים, ולכן אנחנו מאחלים מזל טוב, שינזל עליך שפע טוב מלמעלה. מקרה, אותיות רק מהשם או השם רקם, אין מקרה. את הכל רוקם השם במיוחד בשבילנו, הכל שלו ומאיתו. בשביל זה ברא לנו הקדוש ברוך הוא את הניסים. כדי שנוכל להכיר בקיומו, כדי שנזכור שיש מי שמנהל את העולם, שמשגיח עלינו ועל כל פרט ופרט בבריאה שלו. דיברנו על זה בהרחבה בשיעור לפרשת ויצא. הנס הוא חרך בהסתרה המסתירה את ההסתרה המסתירה את הקדוש ברוך הוא. כי כמו שלמדנו מרבי נחמן מברסלב על הפסוק ואנוכי הסתר אסתיר פניי ביום ההוא, אי אפשר לחפש משהו אם אין מושג שהוא שם. ולכן החלון של הניסים הוא התזכורת לכך שבכל דבר מלובש הקדוש ברוך הוא, כי הוא זה הנותן את החיות להכל, ובלעדיו לא היה דבר קיים בכלל, ובלשונו, ואפילו בהסתרה שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם מלובש השם יתברך, כי בוודאי אין שום דבר שלא יהיה בו חיות השם יתברך, כי בלעדי חיותו לא היה לו קיום כלל. ובגלל זה התכנסנו אמש לערב נשי ומקסים במיוחד של פרסומי ניסה, סיפורי ניסים, סיפורי נשים, סיפורי חושפי ההסתרות שבתוך הסתרות. אתמול חיזקנו והתחזקנו, חיזקנו את הידיעה על קיומו של הקדוש ברוך הוא והתחזקנו באמונה. ותודה באמת לכל מי שבא ולקחה חלק ותרמה לחוויה המשותפת הנפלאה הזאת שנה שלישית ברציפות. אז אנחנו בחודש כסלב, חודש של ניסים, החודש הוא החודש הכי חשוך בשנה, הימים קצרים והלילות ארוכים, זה כשלעצמו שיעור גדול באמונה, כי כשהחושך גובר על האור, לפעמים קשה להאמין שהבוקר אכן יגיע. לפעמים בחיים עוברות עלינו תקופות קשות, תקופות חשוכות, שום הבית לא משהו, יש קושי עם אחד הילדים, יש בעיות בפרנסה, יש דחכים במשפחה, לא נעים במקום העבודה, אנחנו נאבקים עם איזושהי מידה, עם תכונת אופי שמנהלת אותנו במקום שאנחנו ננהל אותה. לא חסרות בעיות ולא חסרים קשיים. ובעיות וקשיים זה חושך גדול. ולפעמים זה לא רק חושך גדול, זה גם חושך ארוך ארוך. אולי זה אף פעם לא ייגמר. אולי נגזר עלינו להישאר בתוכו לנצח. אולי המצב אף פעם לא ישתפר. אבל הקדוש ברוך הוא נאמן בהנהגתו, ואחרי כל לילה, ארוך, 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 בכל בוקר השם מזורחת לנו. ומתוך כל החושך הזה מבקיע לנו אור גדול, האור של חנוכה, האור של החנוכיה, נס פך השמן ונס ניצחון המכבים. בסוף כל לילה, גם הארוך ביותר, השמש תזרח. בסוף כל חושך מחכה לנו אור. הקשיים יסתיימו והבעיות ייגמרו. זה חוק בטבע. זה חוק שקבע הקדוש ברוך הוא בעולם. בסוף החושך יש אור. וכגודל החושך, גודל האור. לפום צער האגרה, כתוב, כגודל השכר, כך גודל כגודל הצער, כך גודל השכר. מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. כמה בכתה רחל אמנו, ואיזה שכר גדול היא תקבל בסופו של דבר.
הרב יובל כהן אשורוב אומר שחג זאת מציאות של שפע מיוחד שיורד עלינו מהעולמות העליונים, באותו זמן בוחל החג. לחג, לזמן המסוים הזה, החג מסתובב במעגל השנה, יש את אותו כוח שהיה בו כשהוא התרחש בפעם הראשונה. גם פורים הוא חג של ניסים, אדר הוא הרי חודש הנהפוך הוא. אז אנחנו רואים שישנם שני דברים שמשותפים לחנוכה ולפורים. שניהם מדרבנן ולא מדאורייתא. את שניהם חז"ל קבעו לנו. אלה שני חגים שאינם מופיעים בתורה. והדבר השני, בשניהם התרחשו ניסים גדולים. בחנוכה ובפורים אנחנו עוסקים בניסים גדולים שקרו כתוצאה מפעולה לא שגרתית למטה בעולם הזה. כלומר, אנחנו אמורים לעשות משהו על מנת שנוכל ליהנות מהאורות ומההארה המיוחדת של האנרגיה של החג. עם ההתכוננות וההכנות לחג, זאת העשייה שפותחת את הצינורות של השפע העליונים עלינו. אנחנו בזמן של ניסים. ולמרות שגם חנוכה וגם פורים הם חגים שבהם אנחנו חוגגים על נס שנעשה לנו בימים ההם בזמן הזה, בכל זאת יש הבדל בין שני החגים. ההבדל הוא בסוג הניסים שהתרחשו בהם. ואנחנו לומדים מזה שיש שני סוגי ניסים בעולם שלנו. אחד, נס גלוי, ושתיים, נס סמוי. נס גלוי הוא נס מיידי, נס שאי אפשר לטעות בקיומו. במוחש רואים שהתרחש כאן משהו שהוא לא במסגרת החוקיות הרגילה של הטבע. זה נס שאם לא היה קורה, היה מתרחש אסון גדול או צער גדול. אני לא יודעת למה החלטתי להרים את הילד מהסלקל, אבל שנייה אחרי זה התנפץ החלון לרסיסים. אני על כביש המהיר ורוצה להיעט לסיבוב, אני לוחצת על הבלמים והם לא עובדים. אני עוד שנייה מתנגשת במונית שלפניי. אני צורחת ממגן נשמתי, אמא! והאוטו נעצר סנטימטרים ספורים מהמונית. אני לא יודעת למה החלטתי שלא לעלות לאוטובוס שתמיד הייתי רגילה לעלות עליו. יכולתי להשאיל את הציוד מחברה לכיתה, אבל לא. עליתי הביתה כדי להביא את החומרים שלי, ועליתי לאוטובוס הבא, דקות אחרי. האוטובוס שלפניי נפגע קשות בפיגוע, ואני ניצלתי. שתי הטבעות שירשתי מאמא נפלו לנהר השוסף. פעמיים הכנסתי את היד למששת הקרקעית, בכל פעם במקום אחר כי הזרם סחף, ובכל פעם מוצאתי רגב אדמה עם טבעת אחרת בתוכו. יום חמים של חורף ישראלי, חוף נטוש בצפון, אמא נרדמה על החוף ונכנסתי לים. החוף היה ריק, רק אמא ואני היינו שם. כל מה שאני זוכרת אחר כך זה את המערבולת ששואבת אותי. התעוררתי כשאני אחוזה בזרועותיו של מישהו שנושא אותי החוצה מהים. אלה רק חלק מהסיפורים ששמענו אתמול בערב סיפורי הניסה שלנו. נס גלוי הוא נס מסוג נס חנוכה. פח קטן של שמן שהספיק לשמונה ימים. קומץ מכבים שמנצחים צבא היווני מקצועי ועצום על פיליהם. נס סמוי לעומת זאת הוא נס חוליות, כך אני קוראת לו. נס מתמשך שכזה, שקשה עוד יותר להיווכח בקיומו, מין נס חמקמק שכזה. זאת השתלשלות של אירועים שכל אחד מהם הוא נס בפני עצמו, אבל לא בומבסטי, לא כמו הנס הגלוי שדיברנו עליו קודם לכן. מין ניסונים כאלה שאפשר בקלות לטעות בהם ולחשוב שהם צירופי מקרים, מזל, מקרה, אבל כל אחד מהם הוא חוליה בשרשרת המובילה לנס ענקי בומבסטי שבבומבסטים. כזה נס מהסוג של פורים. במקרה, במרכאות, בחר אחשוורוש באסתר. במקרה, היה זה מרדכי ששמע את מזימתם של בקטן ותרש. במקרה, במרכאות, החליט מרדכי שלא לשמור את זה לעצמו וסיפר לאסתר. במקרה, במרכאות, נדדה שנתו של אחשוורוש. ובמקרה, במרכאות, הוא ביקש להלעל בספר הזיכרונות. במקרה, במרכאות, הוא נפל בדיוק על העמוד שבו נכתב על מרדכי, שבא לאסתר לספר לה על בקטן ותרש שמבקשים להרוג את המלך אחשוורוש. ובמקרה, במרכאות, הייתה זו דווקא אסתר, שמתחילת המגילה נבחרה במקרה במרכאות להחליף את ושתי שהובילה את המהלך שבזכותו נעשה לעם היהודי נהפוך הוא ענקי. והחודש שאמור היה להיות שואת פרס ומדי ואבל גדול על כליון של כל העם היהודי נהפך להיות החודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב. גם הפרשה שלנו, פרשת וישב, היא תחילתו של נס סמוי. לאורך שלוש פרשות פורסת התורה את קורותיו של יוסף הצדיק. יוסף, מושא קינתם של אחיו, יוצא בשליחות אביו. לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר.
ובמקום לשוב לאביו, מחזירים מאחים לאביהם את כותונת הטפסים שלו ספוגת דם, ואת יוסף הם זורקים לבור מלא נחשים ועקרבים. יוסף נמכר והוא מתעטל באורחת גמלים ישמעאלית ונמכר לעבד במצרים. שם הוא עובר תלאות רבות ונכבש בבית האסורים עלו אבל בחפו, רק כדי לצאת משם ולהפוך להיות מושל מצרים, המשביר המרכזי. ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המסביר, המשביר לכל עם הארץ, כדי שיהיה לשבט ישראל להיכן להימלט מהרעב והעצום ששרר בכל האזור. לכאורה שרשרת של מקרים רגילים, אבל זה רק לכאורה, כי כל חוליה בשרשרת היא נס בפני עצמו, וכולן מתחברות לנס עצום. יוסף לא מת, יוסף חי. זה שהאחים ביקשו להרוג, הוא זה שעכשיו נותן להם חיים. ולא רק זה שאין בליבו עליהם בכלל, כי הוא רואה את יד השם בכל הטלטלות שהם עברו עד היום. וכשהוא מבין שהם חוששים שאחרי מותו של יעקב אביהם, הוא יתנקם בהם על שביקשו להרוג אותו, ועל שמכרו אותו לעבד, הוא אומר להם את אחד המשפטים הכי יפים בעולם, אחד הפסוקים היותר עוצמתיים של התורה. ואתם חשבתם עליי רעה, אלוקים חשבה לטובה, למען עסוק היום הזה להחיות עם רב. אבל באמת אין רע יורד מלמעלה והכל טוב. גם אם הדרך משובשת, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, לטובה הוא עושה. ואיזה נס זה. והלוואי שיתקיים בנו בכל יום פוקח עברים, ושנזכה לראות את החרך שדרכו אפשר לראות את כל הניסים, ואת הקדוש ברוך הוא מאחורי כל ההסתרות. אני מברכת אתכם לשנה טובה בחסידות, ובדרכי החסידות תיכתבו ותיכתמו. שיהיה שבת שלום ומבורך, ואהבה גדולה. דבר התורה הזה מוקדש לרפואה שלמה בגוף ובנפש של טל תקווה, של טל בן תקווה ושל חנה בת שוליקה. שבת שלום.